יש לי ידיד אחד, קוראים לו יעקב טרומפלדור, רווק, אבל מאלה המושבעים. שנים על גבי שנים היה היעקב הזה חוזר ומצהיר בפנינו חבריו שהוא לעולם לא יתחתן. שלפי דעתו מוסד הנישואים זה מוסד שעבד עליו הכלח, ושהוא יעקב לא מתכונן בשום פנים ואופן להיכנס לחופה ולמעשים טיפשיים מן הסוג הזה. והנה לפני חודש אני מקבל הזמנה לחתונה, ומה אני קורא בה? נעלה את ירושלים על ראש שמחתנו, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, בזאת הם מקבלים להזמין את כבודו ובני ביתו, וכולו וכולו וכולו, לבוא להשתתף וכולו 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 וכולו, שיתקדם, אם ירצה השם, ברחוב המסגר, 17. יעקב טרומפלדור עם בחירת ליבו זהב וכולו. יעקב? זה היעקב שהבטיח שהוא לעולם לא יתחתן? זה היעקב, זה שהיה אומר שכף רגלו לא תדרוך על שום קלה? הוא? זה שהיינו בטוחים שהוא בין הניצולים? טוב, הזמנה זו הזמנה, אין ברירה, צריך ללכת. לבשנו שחור והלכנו. באנו לאולם, ובאמת באולם ראינו את כל האביזרים והמצרכים שמהם בדרך כלל יוצא חתונה. כבד קצוץ, חותנת, רבע אוף, קלה, טורטים, טורטות, בלונים, ילדים, צלם, תזמורת. ושם, ממול, מתחת לפרוכת, עומד לו חגיגי כביום היוולדו, יעקב ידידי, לידו הקלה, ביניהם הרב. הטקס מתחיל, הרב פותח ואומר, האם אתה מוכן, יעקב טרומפלדור, לשאת את זהבה וחולו וחולו לך לאישה? ויעקב ידידי עונה ומשיב בביטחון ובחגיגיות, לא. איך לא, שואל הרב, ככה חוזר ואומר יעקב, לא, בהי הידיעה, לא. טוב, למה לא, שואל הרב. ואז יעקב ידידי, משכבר הימים, אוחז ביד הקלה ולוקח אותה לקצה אחר של האולם, ושם, כשהם שניהם לבדם לבדם, ואיש אינו שומע אותם, שם הוא לוחש לה לתוך האוזן. אהובתי בשם עליון, אל נא נרצח את קופידון במו ידינו. רבות מידי האהבות שכבר נבלו בלבבות של ידידינו. על כן בשם כל הקדושים אני תודה, מצהיר בזאת שלא אבקש את ידך. את הפירות האסורים אל צנצנות השימורים אל נתשליחי, הם יאבדו את כל כוחם וצבעיהם וניחוחם אם לא תשגיחי. על כן בשם כל הקדושים אני תודה, מצהיר בזאת שלא אבקש את ידך. אפילו ונוס תתכער בין התנור והמקרר והקיריים, שחרו זה שיר השירים כאן יתבשלו בתוך סירים לצהריים. על כן בשם כל הקדושים אני תודה, מצהיר בזאת שלא אבקש את ידך. אבל לדעתי שכבר חזרתי ואמרתי לך אותם כמה פעמים, לא, זה לא נכון, לא נכון, אני בפירוש אמרתי את זה ואני חזרתי ואמרתי את זה.
על כן אם לך שלומי יקר ראשך ניחי על הקר כך או אחר שלא קדין ולא קטה אהובתי תהי לאן כי את זוכרת הלא בשם כל הקידושים אני תודה מצהיר בזאת שלא אבקש את ידך לא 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 לא